היה כפר שהיו בו 4 אנשים, שני ערבים ושני יהודים, שני בתים. זה כל הכפר, קוראים נדיד. נדיד. רק 4 בתים? שני ערבים ושני יהודים היינו, בכפר הזה. ואיך קראו לכפר? איך קראו לכפר? אמרתי לך, נדיד. נדיד? נדיד, נון, תות, נדיד. מה אתה זוכר? אתה הלכת שם, הלכת לחדר? אתה למדת בחדר תורה? כן. תספר איך למדת, כמה למדתם, כמה ילדים הייתם. אנחנו היינו איזה 7, 8 ילדים היינו בחדר. בחדר שם, והיה לנו מורה אחד שהוא בא ממקום רחוק. לא מאנשי המקום. הוא ממקום אחר. קוראים למקום הזה שהוא בא, זה שרעבי. הבנת? כן. שרעבי, אז הוא יושב אצלנו, מאכילים אותו, משתיע אותו, נותן לו כסף, והוא מלמד אותנו, אז הוא מלמד אותנו כל מהבוקר עד הצהריים, עד השעה 2 בערב. בערב, בעד 2. 2 הולכים לאכול צהריים, הוא הולך לנו, הוא הולך לזה, אנחנו הולכים, הילדים הולכים לראות את הבהמות. יש לנו בהמות, כל הילדים הולכים לראות את הבהמות עד השעה 5. ב5 חוזרים, אוכלים משהו, מתפללים מנחה, והולכים לישון, וזהו, כל העבודה. באיזה שנה נולדת? תשאל אותו, אוקיי. בתעודת זהות 1929. מי השם, איך קוראים לאבא שלו? תספר על אבא שלו. עכשיו תספר על אבא ואימא שלך. תספר על אבא. איך קראו לאבא, מאיפה הוא היה. תספר. אבא שלי? כן. אבא שלי קוראים לו מחפוז, בערבית מחפוז, ובעברית שמור. אתה מבין? כן. בערבית זה מחפוז, ובעברית זה שמור. שמור לוי. עכשיו, היינו שם, היה בבית, היינו בבית. אני לא הייתי עוד גדול יותר מדי שאני אוכל להתבונן מעשים שלו. ככה. מה הוא היה עובד? מה הוא היה עובד? הוא היה תלמיד חכם, הוא לומד כל העבודה. מה שרק עבודה מזדמנת, הוא עובד. אריגה, רצענות, חייטות, כל מיני עבודות. הוא עובד. הם גידלו חיות בבית? היה להם משק? תשאל אותו. היה לכם בעלי חיים בבית? מה זה? היה לכם פרות בבית? כבשים, משהו? 2 פרות. היה לנו 2 פרות, אמרתי לך. היינו הולכים לראות. כמה אחים יש לך? כמה אחים ואחיות יש לך? אנחנו היו 5 אנשים, 5 אחים. 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית. האמת אני בסדר? אבא, תספר על אמא שלך. אמא שלי? כן. איך קראו לה? מה יש לה? תספר על כל מה שאתה יכול להגיד על אמא שלך. אמא שלי הייתה גם כן ממשפחת לוי. הבנת? כן. אבל אני לא מכיר את אבא שלה או את האמא שלה. אני לא מכיר בכלל. גם את הסבא שלי, מאצל האבא, לא מכיר. למה אתה לא מכיר? לא, אין. לא. למה אתה לא מכיר? אני לא ראיתי אותם, אני חושב שלא ראיתי אותם בכלל. אני לא יודע. אני רק מכיר שאנחנו פה בבית, היינו איזה 7, 8 אנשים בבית. ומה אמא שלך עשתה? מה אמא עשתה? אמא שלי הייתה עושה אוכל בתנור,
והייתה הולכת להביא עצים, לקושש קש מהשדות, ותבוא, תעשה אוכל, ולטחון את החיטה ואת הסעורה בריחיים, ולחלוב את הפרות, ולעשות הכל. עבודת בית. איפה... איך הם התחתנו? כן, למשל. איך הם התחתנו, אבא ואמא? מה? מי הם? זה היה שידוך? איך הם התחתנו? מי הם התחתנו? אבא שלך ואמא שלך. נו. איך הם הכירו? איך הם הכירו? איך הגיעו? כן. לאן? איך הם התחתנו? מי הכיר ביניהם? מה אני לא יודע, מה אני יודע? איך אני יודע? אני עוד לא הייתי בעולם הזה, ואיך אני אגיד לך? אתה בחמישה האחים שלך, אתה היית הקטן או הגדול או באמצע? מי היו האחים שלך? אתה היית הקטן? אני בבית, אני הכי קטן, והכי האחרון בילודה. אני הכי קטן והכי האחרון בילודה. הבנת? כן. כן, היה אחד ילד לפניי, נפטר, הוא קטן. כן, אנחנו היינו 3 אחים. אח שלי גדול, הוא יש לו 3 ילדים, 2 בנים ובת. זה אח שלי. ואחר כך אחותי התחתנה באותו דבר, במקום. ואחר כך הביאה 2 ילדים מן הערב ומתה. ככה, אני לא יודע. סיפור נספר, וסיפור נספר. מה אתה רוצה עוד לעשות? שאל אותו על הסיפור. תגיד לי, דודה מזל, אחותך, דודה מזל, היו לה ילדים בתימן, נכון? כן. ומה קרה להם? דודה מזל, הם ירדו לעדן. אתה יודע מה זה עדן? עדן, כן. הם נכנסו לפנינו, ישבו בעדן 2. עכשיו אנחנו עוד בתימן, אחר כך היה פוגרום, אתה זוכר את הפוגרום שמה? כן, עכשיו בעלה והבן שלה נהרגו, הרגו אותם. הייתה כבר מוקה מכל המקומות, נשארה באספתן, זה בית חולים, קוראים לו אספתן, בית חולים. אחר כך נשארה לילדה אחת, נשארה רק ילדה אחת. הבנת? והם גרו, הם חזרו אליהם? הילדה גרה במושב בירושלים. לא, אבל הם גרו איתם? מאיפה מזל גרה? ודודה מזל, איפה היא הייתה גרה יחד איתכם? לא. איפה היא הייתה גרה? היא הייתה גרה כל המקום, כמו למשל אנחנו פה בנווה חיים, והיא גרה באולגה. הבנת? איך קראו למקום? גולבה. ואחר כך, איפה זה שאני, קוראים לו נדארי. איפה שהיה רב כהן, אתה מכיר את הרב כהן? אולי. תשאל אותו. היה פה הרב כהן, ראובן. כן, הרב ראובן הכהן, כן. כן, הוא היה כאן שם, במקום הזה, קוראים לו נדארי. והם מפה מרחק, אז היינו הולכים להתפלל כולם בנדארי, אצל הרב. באים מהגולבה, מן נדריד, מכל המקום מחוזות, הולכים להתפלל שם. מתי הייתם הולכים להתפלל? בשישי? ביום שישי? מתי הייתם הולכים להתפלל? בשבת. בשבת. כמה זמן הייתם הולכים? כן, בבוקר צהריים. כמה זמן הלכתם מהכפר? כמה זמן הלכתם? כמה זמן זה לקח הליכה? כמה זמן הליכה? כמה זמן הליכה? כן. רבע שעה, 20 רגע. מישהו זריז, אבל מישהו חצי שעה, מישהו עצלן, מישהו... מה הוא זוכר מהתפילה של ערב שבת, מערב שבת? מערב שבת. אתה ערב שבת? אתה יכול לשאול אותו מה הייתם עושים כן. בפסח? נגיע לזה, עוד שנייה.
אבא, בתפילה של שבת, תספר על הבית הכנסת, תתאר לנו את הבית הכנסת, איך הוא היה, כמה אנשים מגיעים, הוא היה גדול, קטן. בית הכנסת? כן. בית הכנסת היה מאכיל 2, 3 מניינים, בית הכנסת. וזה שם היה בקומה השנייה, בית הכנסת. בקומה השנייה. כמה אנשים היו נכנסים? כמה אנשים היו מגיעים? מה אני יודע, 20, 25, 30, לא יודע. זה בכפר? בכפר שלו? לא, ליד, הם היו הולכים רבע שעה, 20 דקות. אתה להתפלל, פותחים ספר תורה, עושים הכל. הוא זוכר את המורי שלו? מה? אתה למדת אצל המורי? אבא, אתה למדת אצל המורי? בגשר רועי. המורי, הרב שלימד אתכם תורה, מי לימד אותך תורה? אמרתי לך, אנחנו היינו 4-5 ילדים. הביאו מלמד אותנו בחדר עד הצהריים. היינו לומדים מהבוקר עד הצהריים. מה הוא לימד אתכם? מה הוא לימד? מה הוא לימד? לימד אותנו תורה, נביאים, כתובים, אבל לא, אחרי אין. לא לכתוב, לא למדתם לכתוב? לא היה שום דבר, לא היה. אם הייתה מפתחת, כמו שכל המדינות האחרות, חותמים ולומדים ועושים, אני בסריטה, אין שום דבר. רק תורה, נביאים וכתובים, זהו. תורה סבורון, הוא אומר הוא היה מורה קשוח? הוא היה מורה קשה או טוב? הוא היה מורה קשה? נו, מי? הרב. המורי. כן, נו. הוא היה קשה? כן, לא יודע. הוא היה נותן לכם... אמרתי לך, לא יודע מה... איך הוא היה מלמד אתכם? קשה? הוא היה מלמד קשה? כן? בטח. מה הוא היה עושה? מה היה עובד? לא, מה הוא היה עושה שילד לא היה לומד? מלמד. כן. אמרתי לך, תורה, נביאים, כתובים, משנה, הלכה, אגדה, אבל שעות, קוראים לכתוב ולכתוב, לא מלמדים. עכשיו, רגע. אם הילד לא היה לומד, מה המורה היה עושה? הוא היה מעניש אותו? הוא היה נותן עונש? מי? המורי? המורי, כן בטח. אז תגיד, תספר. היה לו מקל, והיה לו שוט של 2 רצועות. שוט. אתה שם אותם שם בקיר, כמה קיר. אומר להם, לתלמידים, אתם רואים מהמלמד שלכם? אמרו לא, אבל תסתכלו לקיר. הנה, מי שלא לומד, הוא יקבל מזה במקלות. אז אנחנו מסתכלים לזה ומפחדים. אתה קיבלת פעם ממנו? הוא נתן לך פעם לך הוא הרביץ? לא יודע. הוא נתן לך מכה? לך. אני לא מבין מה שאתה אומר. אני שואל אם הוא נתן לך מכה. נתן לי מכה? כן. קיבלתי הרבה מכות. למה? היו מילים שהייתי יכול לתפוס אותם. אז המילים האלה היה, למשל, שם כתוב בפרשת, אני זוכר, בפרשת שלח לך אנשים, כתוב, ובהעולתו, מילה, ובהעולתו, ובעלתו, אני הייתי אומר, ובעלתו, אבל לי לא, 4-5 שנים, בסוף עשה לי חלה, הוא אומר לך, ובהעולתו, ובהעולתו, איזה מילים היו קשים. מה עוד אתה זוכר? היה צחוק. מה עוד הוא זוכר מהחדר? מה עוד אתה זוכר בחדר? מה היה בלימוד? מה? תספר עוד על הלימוד. הלימוד? כן, תספר עוד.
לימוד, למדים אותנו, למשל, הילדים הקטנים, היום למדים אותם שישי שיעלו בשבת על ספר תורה. אז הם קוראים, יש שם שבעה מברכים, כהן ולוי, ישראלי, ואחר כך הילדים הקטנים נותנים להם לקרוא שישי, למדים אותם שישי, יעלו על ספר תורה. הבנת? כן. יופי. מה אתה זוכר משהו להגיד לנו? איזה פרשה של שישי שהוא יכול זוכר בעל פה? אני זוכר הכל. אבא, תקרא בתימנית בתורה. איך הייתם קוראים? תקרא עכשיו. בתימנית? כן. אותו דבר, מה זה? תגיד, ולוי אומר, תקרא. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו לבו, תקחו את תרומותי. אתה מבין? כן. כן. וזאת התרומה אשר תקחו מאיתם, ذهب وخاسف وانحشات وتخلط وأرجمان وثلاث شريك وشجوي الزيم وآلة أليم والضميم وآلة تحاشم وعصش الطيم شامل لمؤير وصميم لشامل مشحى ونقطار هذا السميم ابن شهاب وابن ملوئيم لو افد ولا حيشان وعوسولي مقدوش وشوخنتي بديهم ذا قدس برخوم اللقاء عسى أمروا تعصوا علينا مقداش وأن يشكون بتوخم. זה הלוי. זה הלוי. זה חלק. בכל פרשה יש לוי. כן, כן, ברור. הבנת? איך היו לומדים? עכשיו אותו אם הוא מכיר את הכל בעל פה. אתה יודע איך היו אומרים? מתחילים בזה, היו באים לבית המדרש ומתחילים מתחמת, ואחר כך הרב המורי אומר לנו יאללה תתחילו. מה נתחיל? תתחילו את הפתיחה של הלימוד, של התלמוד. מה נפתח? פתחו לי שערי صادق أبو بامدايا زه الشعر ندوني صديقهم يا بابا بروح التشم لما دني حقاقا أنت זה כל יום? יופי. לפני שהם מתחילים לקרוא, הם היו אומרים את זה. שאל אותו. כל יום הייתם ככה? כל יום. כל יום משהו אחר. כל יום משהו אחר. מה היה ביום שישי? ביום שישי בכפר? יום שישי כל יום לומדים בזה חלק, אבל ביום שישי לומדים כל הפרשה עם הקריאה ועם התרגום. אתה יודע מה זה תרגום? כן. זה התרגום הקטן הזה שם של אונקולוס. כן. למשל, וידבר אלינו משל אמר, התרגום, ואמר לנו לממר. وهي بشلح طلعوا عام ولو نحم عليهم دار خالص فلسطين كي غربه كي أمر ألوهيم بني النحمها عام برؤوت ملحمة وشابوا مصايمة التهبين أخشب الترجم سمعت الترجم وهو كشلح طلعيوت عمو ولو دبر النون هذينوي حرف فلشتوئي على قريبه على أمر أذنوي دلمو يحزب مده القربة وثوب لمصايم זה התרגום. בזמן, שומע אותי? בזמן שאתם בחדר, אמא מבשלת לשבת, לארוחת שישי. מתי שאתם לומדים, מתי שאתם למדתם בחדר, אמא שלך הייתה מכינה את האוכל? מתי שהייתם בחדר? בשבת. בשבת? כן. איך? תספר על השבת. מה הייתם עושים מיום שישי עד מוצאי שבת? ביום שישי כבר... תספר, מה עשיתם מיום שישי עד מוצאי שבת? ביום שישי כבר הנשים מכינות לחוך. אתה יודע, זה לחוך. ופיתות.
ג'חנון וקורבנות לשבת. איך הכינו? איך הם הכינו? איך הם הכינו? מאיפה לקחו את המוצרים? היו עושים בתנורים. מאיפה הם לוקחים את המוצרים אבל? מאיפה? את השמן, לא יודע, את הקמח? מה זה? השמן, יש לנו פרות בבית. יש לנו 2 פרות. היו חולבים אותם. ומהחלב הזה מאספים אותו 2-3 ימים, שמים בתוך כד של זה, ועושים ככה, מנענעים אותו עד שתעשה החמאה. חמאה יעשה מהחלב הזה, מהלבן הזה. והחמאה הזאת עושים ממנה שמן. והשמן הזה עושים ג'חנון, עושים קורבנה, עושים... הבנת? כן. יופי, כל הכבוד לך. בערב שבת, מה אוכלים בערב שבת? מה אכלתם בערב שבת? בערב שבת. בליל שבת. כן, איך הייתם עושים את הקידוש? תספר. בליל שבת אוכלים, אנחנו יושבים שם, כמה שיש במשפחה, סביב את השולחן, שמים 2 מדורות, 2 קערות, וסיר אחד גדול שיש בו התבשיל, המרק, זה סיר אחד. ואחר כך כל אחד לוקח לו אותו הצלחה שלו ואוכל. ואחר כך מחלקים את הבשר לכל אחד לפי גודלו. אבל לפני זה אבא עושה קידוש? אתה יודע... רגע, עושים קידוש? וזה? עושים קידוש? כן. מי היה מקדש? מאיפה? קידוש. קידוש? כן. היו עושים קידוש, בטח. אז תספר. היו מביאים, קוראים לו, מביאים ענבים, קוראים לזה צימוקים. צימוקים מביאים, צימוקים. מאיפה מביאים צימוקים? אבל מהשוק. מאיפה צימוקים? מהשוק. קוראים מהשוק. באים בתוך כד כזה. אז זה מספיק לי 2-3 ולוקחים את היין מהכד ומקדשים. וערק, גם כן ערק היו עושים. היה. זוכר את הקידוש? ערק היו עושים מתמרים או מן זה של קודם מהם, אני לא יודע. שעושים את לא יודע, קודם להם. איך, תגיד את הקידוש. הקידוש. הקידוש? כן, תגיד את הקידוש. איך היו מתחילים את הקידוש? מה היה מתחיל? היה לוקח כוס גדול ביד שלו. ואחר כך כל המשפחה, יש לה כוס קטן. אז אחר כך גומר את בעל הבית, גומר את הקידוש, ומחלק מהכוס הזה לכולם קצת, לכוסות שלהם. ושותים ככה. תנסה בכל זאת, אולי הוא זוכר את אתה תגיד את הקידוש, איך הוא היה, תגיד בדיוק איך הוא היה אומר. תחזור על הקידוש, תגיד. היו אומרים, יום השישי ולכלו השמיים והארץ וחוצבם ויחד אלוהים ביום השביעי מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אחר כך להקדים כוס ישועות עשה ובשם השם אקרא אנו אדוני עמלתנו אנו אדוני חננו לשם יחול קדשו ברוך הוא ושכינתו בדחילו ודחילו יחדה שם יד וואו בייחוד השלי בשם כל ישראל. הנה אנחנו באים לקדש על היין קדושו נעדור בקרש אלולים ומה עשו אלו כנעודנו ומה עשו כנעו יהודה רצתי מזפי וגדלי בלפונך אדוני סורי ועליק. יום השישי ולכלו השמיים והארץ וחוצבם ויחד עליהם ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך עליהם את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר בראים לעשות. אחר כך אומרים סברי מורנן לחיה יהודה אברהם תמשיך מלך בן דוד בירושלים ותרבט לעניי עמך ישראל ותפן ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם בעורף על הגפן.
אמן. ברוך אתה השם אלוהינו אשר קדשנו במצוותיו וציוונו וזחלתנו זכרנו למעשה בראשית תחילה למחיר הקדש זרחה לישראל מצרים כי בנו בחרת ואותנו קדשת ושבת קדשך המעברות זחלתנו ברוך אתה השם מקדש השבת. מספיק. למה הם אומרים לשנה הבאה? הם תמיד אמרו לשנה הבאה בירושלים? אבא, בקידוש הייתם אומרים לשנה הבאה בירושלים הבנויה? הייתם אומרים בקידוש לשנה הבאה בירושלים הבנויה? לא. לא הייתם אומרים את זה? לא. מתי הייתם אומרים בשנה הבאה? זה בפסח, רק בפסח. בשנה הבאה בירושלים, עבדים היינו לפרעה בארץ. אומרים ככה, לשנה הבאה בירושלים. מי שרוצה יגיד. עכשיו תספר איך עשיתם את הפסח, מההתחלה עד הסוף. תספר על פסח מההתחלה עד הסוף. קדימה. עכשיו תתחיל. עכשיו מההתחלה. כן. מפורים. אני אתחיל לך מפורים. מפורים, בסדר. מפורים עכשיו מחפשים חיטה, איפה שהיא חיטה הכי מובחרת, והיא לא קיבלה גשם. לוקחים את החיטה הזאת ומנקים אותה טוב טוב, ולוקחים את הריחיים, מנקים את הריחיים, טוחנים את זה בריחיים, שמים את זה בקדים ובזה, ולפסח. בפסח את הנשים מחממים את התנורים ועושים בסק, ועושים את הפיתות בתנור. מי זה עושים? ואחר כך היו עושים סימנים בשלוש פיתות, עושים סימנים בשלוש פיתות, שיברך עליהם בעל הבית, וזה כהן, לוי, ישראלי, שלוש חתיכות כאלה בולטות, כהן, לוי, ישראלי, בפיתות האלה, וזה מוכן לשבת של ברכה. כמה אנשים היו בפסח? כמה? עם מי הייתם יושבים בפסח? ואיך הייתם עושים את זה? בכיסאות? על הרצפה? רגע, יש הרבה. תלוי במשפחה. יש משפחה שיש לה הרבה אנשים, עושה בבית. יש משפחות שהיא 4-5 אנשים, הולכים למקום אחר, איפה שיש הרבה, עושים בבית אחר. הבנת? ואתם איפה עשיתם? אתם איפה עשיתם? כן, אתם איפה עשיתם? זה השם. אתה, איפה עשית? בבית או אצל מישהו? אני בבית. יושבים שם. יושבים על הרצפה? כן, בטח. אז תספר, איך עושים? יש מרבדים שם של צמר. אומרים את זה שמבלן, קוראים לזה. היו עושים, פותחים את זה ועושים כל מיני אבנים או כזה, משענת ללילה, בשביל שיהיה על יד שמאל, כזה. ואז שם יושבים, כולם סביב זה. אבל הזה, הילדים והאנשים וזה, היו יושבים על השולחן. הבנת? כן. יופי. מי ערך את הסדר? מי עושה? מי היה מסדר את הדברים על השולחן? לא, מי ערך את הסדר עצמו? מי קרא את הסדר? מי עושה את הסדר? כן, מי? אבא שלך, מי? יש אנשים, יש הרבה גדולים שעושים את זה. למשל, אבא שלי מתחיל, אחר כך אח שלי אחר כל אחד מביא קטע, כל אחד. עבדים היינו לפרעה במצרים,
ויוציאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה ומוראים גדולים. אחר כך שמע קטע בערבית. אתה שומע? איך הייתם קוראים בערבית? תגיד את הקטע בערבית. מה כאן חבר? תגיד. אתה יודע? תגיד, מה כאן חבר? ما كان خبر الليلة من جميع الليال كان بو عجوز بجوز عليها 1000 لعنة تجوز كان معها معبود من عجنة دخل الكلب أكلها وأمست تصرخ طول الليلة صرخ عظيم لقيم مش النامور كي إن بايت إن شوم ميت وخلصهم الله منه بيد شديدة وأذرع الممدودة وأحكام عظيمة جدة وآيات وإبراهيم على يد من يشرب بن ورشلم. وهذا الجواب عبودي موين ولفال بني إسرائيل أحكى كلها قال מה לבשו? מה הם לבשו? בחג ובלא בחג? אתם, מה לבשתם בחג? בגדים? איזה בגדים? הייתם קונים בגדים? לחג, איזה בגדים? בגד. בגדים? כן. היינו מכינים בגדים בטח. יש לפעמים בגדים שמשאירים אותם בגדי שבת, משבת לשבת, לובשים אותו גם בשבת. יש בגדים של החגים, גם כן, משאירים אותם, לובשים בחג. לא כל פעם, אבל מי שרוצה ייקח, יש לו יכולת לעשות, הוא יכול לקחת כל פעם מה שהוא רוצה. הבנת? זה יותר לפי הבן אדם שיש לו, אם יש לו הרבה כסף, יש לי יכול לקנות. אמא שלך הייתה עם כיסוי ראש? קונים איזה משהו. אבא, אמא שלך הייתה עם כיסוי ראש? אמא הייתה עם כיסוי ראש? לאמא. נו. היה לה מטפחת על הראש? מי? אמא? כן. 3 פעם מטפחות. הייתה עושה 2, לא 1, 2 מטפחות. כולן, ואת הבחורות, הילדות, אז הוא עליהם מן כובע כזה, כמכוסה, לפנים. אומרים לו, גרגוש. אז זה לבחורות, והיה לה תכשיטים? היה לה תכשיטים? כן. זהב היה לה? היה לה זהב? יש לה שושלת, יש לה זה, כאן יש לה, יש לה באוזניות, נזמי זהב באוזניות. איך קוראים לאמא? אמא שלי? כן. קוראים לה בערבית שמעה. אתה יודע מה זה שמעה? בעברית קוראים לה שושנה. זה בערבית שמעה. אבל בערבית שושנה. בעברית. שושנת תימן, צהלי ושחקי. מתי עליתם? בן כמה הוא היה כשהוא היה... אבא, עכשיו תספר כשאמרו לכם שאתם צריכים לעלות לארץ ישראל. כשאמרו לכם שאתם צריכים לעלות לארץ ישראל. תספר את הסיפור מההתחלה. עכשיו... בן כמה היית שאמרו לך? רגע, עכשיו הסיפור הוא התחיל לפני שנה, שנתיים, ככה התרחשויות. ואחר כך החליטו, קודם לא שניים באו מארץ ישראל, שליחים של הסוכנות, ובאים להכין את האנשים לעלייה. עכשיו, לפי המשפחות, לפי היכולות, לפי הזקנים, לפי הזה, כל אחד לפי המשפחה שלו. עכשיו, הולכים, אנחנו הגענו שם, אני הלכתי, אבא שלי כבר נפטר, ואח שלי נפטר, ואחותי נפטרה, רק אני נשארתי עם אמא שלי. ואחר כך אשת אח שלי עם הבנים שלה, יש לה 2 בנים ובת. אז היינו יתומים כולם, יתומים. אז זה מהסוכנות
היו מפרנסים אותנו, נתן לנו הכל. עד שהגיע הזמן לעלות, אומרים יאללה תעלו, לקחו אותנו לעדן. אתה יודע מה זה עדן? כן. ושם יש מחנה, קוראים לו חשד. ישבנו שם במחנה, אז הסוכנות הייתה אותנו אוכל, עד שהגיע הזמן. אז אחר כך, כל מי שמגיע הזמן שלו, מטיסים אותו לארץ ישראל. אני ואמא שלי נשארנו שם יתומים, אין לבד. אשתו של האח שלי, לקחו אותה ראשונה, לפני שיש לה 3 ילדים, אחר כך אנחנו כבר היינו רשומים להיכנס בסוכות. עכשיו, לפני סוכות, לפני ראש שנה, היינו יושבים בזה, ואחר כך היינו, כל משפחה יש לה אוהל. אני ואמא שלי ישבנו באוהל, ואשתו של האח שלי עם הבן שלה באוהל. אחר כך, בלילת ערב ראש השנה, אנחנו יושבים, אני ואמא יושבים שמה, כמה האמא הלכה להסתובב במחנה. אני אומר לה, מה את הולכת לעשות? אמרה, אני הולכת לבקר את החברים שלי בכל המחנה. אני לא ידעתי שהיא כבר הולכת למות. הבנתה. אז בבוקר היא אמרה שהיא מרגישה לא טוב, לקחו אותה להסבתן. אתה יודע מה זה הסבתן? הוספיטל, כן. כן. בית חולים. הסבתן, זה קוראים לו הסבתן, בית חולים. הגיעה שמה, אחרי שעתיים, נפטרה, חלץ, גמרנו. קיבלה, אני ערב על מה שאומרים, קיבלה דום לב. בכמה היית? אחר כך אני נשארתי לבד בראש שנה, נשארתי לבד בראש שנה. עד שמחת תורה. בשמחת תורה לקחו אותי למטוס לטוס. איפה הגעתי? קוראים שכחתי את המקום. לא עתלית, יש מקום אחר. פוריה? פוריה? לפוריה? פוריה. לא, יש שם מקום אחר. לא חשוב. כאן שמה, ישבנו שמה, אחרי כמה זמן חילקו אותנו לכל המקומות, כל אחד לפי הכוח שלו, לפי זה. אני, מפני שאני כבר לבד, אמא נפטרה מהי בערב ראש שנה כבר, אני בחשת שמה, אז לקחו אותה לזה, ואחר כך אמרו, אתה תישאר פה עם הילדים היתומים, יש הרבה ילדים תומים באוהל. טוב, נשארנו עד סוכות, בסוכות אומרים יאללה, תעלו למטוס. הגענו בשמחת תורה. רגע, חכה. כמה הוא היה? בן כמה היית? אתה באיזה גיל היית? אני הייתי בערך בגיל 15, 14, 15 ככה. הייתי ככה. אוקיי, בסדר, הלאה, תמשיך. אחר כך הגענו שם, אמרתי לך, לקחו אותנו, הגענו בשמחת תורה לעתלית. אתה יודע מה זה עתלית? כן. הגענו שם, ישבנו שם, אחר כך פיזרו אותנו לכל אחד מקום אחר. למשל, אני לקחו אותי לעין שומר, נשארתי שם בעין שומר, יש שם מחנה גדול של העולים. בעין שומר. בעין שמר. עין שמר. באיזה שעה? עין שומר, אמרתי לך. ומה עשית במחנה? אתה יודע איפה עין שומר? כן. שם היה מחנה גדול. איפה שהקודם זוכרו לברכה, אבל שמה. ומה עשית שמה? מה עשית? מה עשיתי? כן. אכלתי, ישבתי, שתיתי, והלכתי לטייל.
קניתי אופניים קניתי, והייתי נוסע משם מעין שמר לחדרה, ומחדרה חזרה עוד הפעם. יטייל לך. מה לעשות, זה הכל. מתי התחתנת? ומתי התחתנת? התחתנתי? כן, תספר. כן. בגיל 20 התגייסתי לצבא. גייסו אותי לצבא. אחרי בצבא נשארתי אחרי הטירונות 3 חודשים. באתי, והיה לי כבר החברה שלי. באתי, התחתנתי ונשארתי חודש בבית. חודש. אחר כך הלכתי עוד הפעם. היא נשארה בבית, הייתה מקבלת מלגה, כספה מהצבא, משרד הביטחון. הייתה מקבלת, איך אומרים את זה? כסף. קצבה. קצבה. קצבה, מקבלת קצבה. וזהו. שגמרתי את הצבא, ואחר כך התחתנו, הלכנו כבר. אחר כך בנינו את החיים שלנו. התחלנו לזה. התחלנו לזה, גרנו אצל זה, גרנו אצל זה. לאחר כך שמענו שהמקום הזה, גבעת בילום, קוראים לה גבעת בילום. הבנת? כן. אתה עלית לבד? מי עוד עלה איתך לארץ? מי עלה איתך לארץ מהמשפחה? אמרתי לך, אמא שלי. לא, אמא שלך מתה. עם מי עלית במטוס? מי עליתי לארץ? לבד. לבד? כן. אמרתי לך, לבד. אמרתי לך לבד. ובארץ הייתה לך משפחה? בארץ יש לך משפחה? אז החיות שלי, אשתו של עמרון אשתר, קוראים לה רחל, ושנייה קוראים לה מזל. הם נכנסו לפניי ב-48. הבנת? כן. אני עליתי ב-49, שנה אחריהם. אוקיי. כן. כמה ילדים יש לך? כמה ילדים יש לך? כמה ילדים יש לי? כן. אני יודע כמה הם, לא יודע לספור. ילדים, לא ילדים. ילדים. כמה ילדים יש לך? אמרתי לך... ילדים. זה הכל... אבא, כמה ילדים יש לך? כמה ילדים? כן. קוראים לו אח שלי. לא. כמה ילדים לך יש? ילדים. כן. לי? כן. יש לי 5 ילדים. מי? תגיד את השמות. תגיד את השמות. השמות? כן. זה קוראים לה הגדולה תחייה. למה קראת לה תחייה? למה קראת לה תחייה? לא יודע. מי נתן לה את השם? הם, שם אני לא יודע. מי זה הם? אני לא יודע, אני לא קראתי שמות. מי זה הם? מי זה הם נתן? אנשים אחרים שהיו אחראים כאן, שהיו אחראים עלינו. תחייה, ואחר כך מזל. לא. יש תחייה, אחרי תחייה מי הגיע? אחרי תחייה. מזל. מי זאת מזל? אין לנו מזל. זה קוראים לה סעידה. ואחר כך... יש לי אחות בגילון? ואחר כך קוראים לה... מה קוראים לה בעברית? אני לא יודע. תחייה זה הגדולה. אבא, תחייה זאת הילדה הגדולה. מי אחר? לא, הילדה הגדולה קוראים לה אמא של שאול דמתיה, קוראים לה. לא, אבא, אתה מתבלבל. אני שואל, הילדים שלך, הילדים שלך.
אני... כן, תגיד את השמות של הילדים שלך. הילדים שלי, אמרתי לך, הילדה שלי... הגדולה? הגדולה... תחייה. תחייה. אחר כך? והשנייה, מזל. יהודית. יהודית. אחר לא, לא, יהודית, כן. ואחר כך רחל. ענתי. כן, טוב. טוב, נראה לי שנעצור. זה... אם הגיע נראה לי שנעצור. גם אני לא יודע מה אתה אומר. בועז, האחים של בועז. מי האחים שלי? האחים שלי, איך קוראים להם? אח שלך? כן. מי אתה מדבר עכשיו? בועז? כן. אח שלך קוראים לו אילן. ואחר כך? מי אחר כך? אחר כך הבן שלו קוראים לו... לא הבן, אחרי אילן, מי היה? לפני אילן. אילן ומזל ורחל ו... האחיות שלו, מזל ורחל. נראה לי שהגענו ל... חמוד. טוב, נעצור. נגיד תודה. רבי מחש עובד בלביש ועצד השם יתקו. צילמת את זה? לפעמים אתה מאבד את החושים ואתה לא זוכר מה שאתה עשית. זוכר ימת אלון, כתוב שמה.